אני ליבת שילור, בת 24 מגבעתיים, סטודנטית שנה שנייה בחוג למדעי המחשב במכללה למינהל. אני לומדת מדעי המחשב כי תמיד סקרן אותי מאחורי הקלעים, איך עושים את הדברים. תמיד היה לי את הרעיונות, וזו הסיבה שבאמת הלכתי ללמוד את זה, כדי שאני אוכל לפתח את הרעיון הבא ולעשות את זה בעצמי. פרויקט הלידרס בשבילי זה מקפצה אדירה למציאות בשבילי. כל הקורסים שאני לומדת כרגע השתלבו למוצר אחד. עד עכשיו הייתי עסוקה בתיאוריה, בלימודים. זה בעצם נתן לי נגיעה, טעימה, מה קורה באמת. אני חושבת שהאתגר הכי גדול שעברתי פה זה הלמידה העצמית. ללמוד לבד, שפות פיתוח, זה היה משהו שלא ראיתי לפני, שזה היה חוויה מדהימה, כן? גיליתי שאני יכולה לעשות דברים. לא כמרצה שאומר לי בדיוק איך כל דבר נעשה, אלא מאפס לעצמי. הדבר הכי מדהים שראיתי בחברה הזו, מהרגע הראשון שנכנסתי לפה, כולם קיבלו אותי באהבה, ישר משכו אותי לקבוצת כדורשת של אנשים מהיום הראשון שנכנסתי. הייתי פה בהכרזה של המנכ"לית החדשה, והדבר הראשון שהיה חשוב לה להגיד זה שכולם ידעו שהדלת שלה פתוחה. זה מדהים בעיניי שחברה שהיא גדולה, זה לא איזה סטארט-אפ קטן, ויש פה תחושת חמימות מדהימה שלא ראיתי במקום אחר. המנטור שלי לאורך הפרויקט היה תומר כהן, שהוא מנהל מחלקת QA, ואני חושבת שתמיד גם אם איבדתי את עצמי פה, אז תומר בא וידע להנחית אותי למציאות, להגיד לי, תקשיבי, ככה זה נראה הדברים. כי זה הדבר שהכי הכינו אותך לתעשייה, שתדעי שככה הדברים באמת מתרחשים.